אז קודם כל כמה תזכורות לגבי פולינומים. קודם כל תרגיל שאנחנו תכף נפתור אותו. קודם כל בואו נקרא, נבין את השפה. יש לנו פולינום פי של איקס, אין לי מושג מהו. איזשהו פולינום. טוענים שאם אני מחלק אותו ב-x מינוס 1 בריבוע, אני מקבל את השארית הזאת. בואו נבין מה זה אומר. יש לי פה איזשהו פי של x. אם אני מחלק אותו ב-x בריבוע, מינוס 2x ועוד 1, מתחיל לחלק ראשון בראשון, מכפיל, ראשון בראשון, עובד, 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 מה בסוף אני מקבל? שארית. ככה הם אומרים. כלומר, בשלב הסופי, כשאני אחסיר פה ביניהם, אומרים שאני מקבל שארית של x פלוס 2, מה שאומר שאני לא יכול להמשיך ולחלק, כי מה לעשות? x ו-x בריבוע, כל עוד מתחלק, אני מחלק ראשון לראשון, כל עוד הראשון יותר גדול או שווה לראשון השני. מה זה אומר בעצם בשפה המתמטית? אומר שלקחתי את p של x, חילקתי אותו ב-x בריבוע מינוס 2x עוד 1, לא להגיד לי שכתוצאה מזה עכשיו יש פה כל מיני תחומי הגדרה, נטו חלוקה של אחד בשני כדי לדעת ממה הם מורכבים. קיבלתי איזה שהוא ביטוי שנמצא פה, פלוס השארית x ועוד 2, לא לשכוח ששארית צריך לחלק אותה במה במה שחילקת, נכון? אז ב-x בריבוע מינוס 2x ועוד 1. ומה הדבר דומה? קחו את 11 ותחלקו אותו ב-7, תקבלו שלם, ועוד מה? 4 שביעיות. קחו את 22 ותחלקו אותו ב... אני יודע, נגיד 5, תקבלו 4 שלמים, ועוד מה? 2 חמישיות. זאת שפה שאני לא כל כך אוהב לרשום אותה, למרות שהיא בהחלט שפה חשובה, אני חושב, לצורכי ההבנה. אני מעדיף שנבין שמה שקיבלנו בעצם מההיגד הזה, אני קורא לזה היגד, מהמשפט הזה, כתוב פה בעצם שקיבלנו איזשהו R של X כפול X מינוס 1 בריבוע ועוד X ועוד 2. כלומר, המשפט הזה הפך למתמטיקה הזו. הנה במילים, והנה במתמטיקה. האם קודם כל המשפט הזה ברור לכם? לא ברור. אז פעם נוכל לכתוב את משפט 2 בקצב קצת יותר גדול, ואני קורא לו בכוונה משפט 3, תכף תבינו למה. לא קורא לו 2, כי לפי דעתי מסתתר באחד משהו שעוד לא דיברנו עליו ותכף נדבר. קודם כל, האם זה הגיוני? כן, זה הגיוני. למה זה הגיוני? כי השארית חייבת להיות מה? אחד פחות ממה שיש כאן מבחינת החזקה. אם פה חילקת ב-x ועוד 2, יכול להיות שלא תקבל שארית בכלל, אבל לא יכול להיות שתקבל שארית x בריבוע ועוד 3x ועוד 5. אז מה זה אומר? אתה יכול להמשיך לכאן. אז קודם כל המשפט הזה הגיוני, ועכשיו אני אכתוב אותו לא בשפה הארוכה ובשפת ביניים, אלא אני מיד כותב אותו בשפה המתמטית. כשאני לוקח את p של x, ואני מחלק אותו ב-x ועוד 2, אני מקבל איזשהו t של x כפול x ועוד 2, ועוד איזו שארית של... והנה ההיגד, המשפט, והנה המתמטיקה מאחורי המשפט. וכל מה שיש פה בפולינומים זה להבין את השפה ולהבין את התרגום של השפה למתמטיקה. אני יודע שאתה מבין את התרגום הזה, השאלה הזאת היא מתנה. בוא נבין מה הם שואלים. הם שואלים, קח את p של x, תחלק אותו באיכסה הזאת, תקבל איזשהו m של x כפול האיכסה הזאת. תכף נפרק לאיכסה הזאת את הצורה כדי לראות ממה האיכסה הזאת, מה מורכבת, מה המרכיבים שלה. שואלים, מה השארית? אם אני מחלק במשהו שנקרא x בשלישית, אם תהיה שארית, היא תהיה מסדר שני. אולי בסוף תהיה מסדר ראשון, אולי בסוף לא תהיה בכלל, אני לא יודע, אז אני משאיר את כל האופציות, אני כותב, השארית תהיה ax בריבוע
ועוד BX ועוד C, בהחלט יכול להיות ש-A או B או C או חלק מהם, או אולי כולם, מה? והנה השאלה, זה מה ששואלים הגן מספר 4, שאני מיד פה כותב מתחת, A שווה סימן שאלה, B שווה סימן שאלה, ו-C שווה סימן שאלה. כבר בשלב הזה מתפתח איזשהו לחץ קטן לפי דעתי אצלי, אם הייתי כרגע בפעם הראשונה כותב את זה. אני מעוניין בשלושה נעלמים, ועוד יש לי רק מה? שתי נתונים. בואו קודם כל נפיק עכשיו את המסקנה מהמתמטיקה. והמסקנה הראשונה מהמתמטיקה אומרת, אם נציב x שווה 1, כמה זה יהיה? 0, וכמה זה יהיה? אז אני כותב p של 1 שווה 3, מסקנה ראשונה, ואת המסקנה הזאת אני לוקח לפה ואני כותב p של 1, הדבר הזה, אם תסתכלו, מתאפס באחד, כי פה סכום המקדמים בדיוק מה? אפס, נכון? כולם רואים את זה, אבל אחד מאפס אותו, אז אם אני מציב אחד, זה מתאפס. אז לכמה שווה פי של אחד? ל-A ועוד B ועוד C, והוא שווה למה? למשוואה ראשונה. אז לכאן יש משוואה שנייה. אתם לבד, למה שווה פי של? כמה? מינוס 2, למה הוא שווה ל... טוב, בוא נציב. אז למה שווה P של מינוס 2? שווה ל... אני כמעט מוכן להתערב איתכם, למרות שעוד לא בדקתי שגם מינוס 2 מאפס את זה. בוא נבדוק. וואלה, מאפס. בדקו לי פה, האמת שלא בדקתי, אבל אני סומך עליכם. מאפס. אוקיי, בוא נציב, מה נקבל? 4a פחות, זה היה מינוס 2, נכון? פחות 2b, בואו נכתוב. 4a פחות 2b, ולמה זה שווה? אוקיי, חסר לנו משהו. אז מה חסר לנו? חסר לנו להבין את השימוש במילה הזאת ריבוי. במקרה הזה, הפתרון x שווה 1 הוא מריבוי 2, במקרה אחר אולי הוא יהיה מריבוי מה? 3, במקרה אחר אולי יהיה מריבוי 14. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה הריבוי אומר. בשביל זה אני צריך קצת מקום. אני הולך לתת הסבר על המילה ריבוי, מה המילה הזאת אומרת, איך היא מתקשרת עם הפולינום. הסבר על ריבוי.